בוקר טוב לכולם. שמעתי. מניעות ועיכובים. אמר זה בשביעי של פסח בתשט, שש שנים לפני, חמש שנים וחצי, לפני פטירת בעל הסולם בתשט. אומר כל המניעות והעיכובים המתראים ומתגלים לעינינו אינם אלא בחינת התקרבויות שהבורא יתברך רוצה לקרב אותנו. אז למה הוא מרחיק אותנו? וכל אלו המניעות שהבורא מייצר בנו, שזו רמה של התרחקות, מביאות לנו רק התקרבות. יש בזה תנאים. כאילו לזה לא הייתה שום מציאות להתקרב אליו. כשאני רואה שאני רחוק, אז אני יכול להתקרב אליו, למה? כי הוא אומר, מה האמת? האם אני מסוגל לראות שהאמת היא שהבורא רחוק מהנברא במרחק שאין לו שיעור לגדלותו? האם אני יכול לחוות את המרחק העצום הזה, ובגלל המרחק העצום הזה, להיות מבוטל לגמרי, כי קטן המתבטל בפני גדול? כי אם אני רוצה לפעול מטעם יראת הרוממות, ואני לא אראה את המרחק הגדול הזה, אז אני לא יוכל להתבטל בפניו. יוצא שדווקא כשהוא נותן לי לראות את ההתרחקות הגדולה, אז הוא מראה לי ומאפשר לי לבוא להתקרבות הגדולה. כי על מה תהיה ההתקרבות? רק על ידי זה שאני מוכן לראות אותו בגין דעי הוא רב ושליט, כי הוא גדול. אומר, כאילו לזה לא הייתה שום מציאות להתקרב אליו. כי מצד הטבע אין התרחקות, מצד הטבע כמובן מצד האמת, אין התרחקות יותר גדולה מזו. שאנחנו מחומר קרוץ, אין התרחקות יותר גדולה מזו שאנחנו מחומר קרוץ לבין הבורא יתברך שהוא גבוה מעל גבוה. אז אם אני חש את המקום הזה, אני חש את עצמי בשפל המדרגה לעומת הבורא שהוא ברום המעלות. ורק כשאדם מתחיל להתקרב, אז הוא מתחיל להרגיש את המרחק שבינינו. וכל מניעה שהוא מתגבר עליה, מקרבת לו את הדרך. מה זאת אומרת מקרבת לו את הדרך? מה ההתגברות? ההתגברות היא היראה בגין דעי הוא רב ושליט. אבל יכול לקרות גם הפוך. מה הפוך? כשבן אדם מרגיש רחוק שלא נותנים לו, אז במקום להגיד ולראות את הדבר העצום והגדול הזה שאני לא מחובר כרגע אליו ולכן הוא לא נותן לי, שאני מבין שאני צריך להתבטל אליו. במקום זה אני יכול להאשים אותו. ולהגיד, מה, הוא לא בסדר. אבל אתה רואה שהוא גדול ועצום ממך, ואתה רואה את ההתרחקות הגדולה שלך ממנו, אז תבין דווקא את גדלותו, עד כדי כך שאתה בקטנותך לא מסוגל להיות קרוב אליו. בעצם אתה רואה את המרחק העצום בינך לבינו, ואתה אומר, אם כך, אז אני יכול להתקרב אליו. מתי בן אדם יכול ללמוד מחברו, כשהוא רואה שחברו יודע משהו שהוא רחוק מהידע הזה. אבל אם הוא קרוב לחברו בידע ויודע טיפה יותר ממנו, אז קשה לו ללמוד ממנו. למה קשה לו? הוא אומר, גם אני יכול לדעת את זה לבד. אבל כשהוא חווה את המרחק העצום, אז הוא יכול להתבטל. לכן כשהבורא מייצר מניעות, מניעה ממה? מי לקבל את ההערה? מי לקבל הרגשה הטובה? אז רגע, אני רואה שאני רחוק. או שאני מנסה ולא מצליח. אז אני רואה שאני רחוק. אז מה אני אעשה? אז אני אעשה התקרבות. הוא אומר, יען שהוא מתרגל ללך על קו של התרחקות. לכן אם הוא מרגיש כל פעם איך שהוא מרוחק,
אין דבר זה משפיע לו שום שינוי בתהליך. למה? מכיוון שהוא רואה שזה שהוא רחוק, זה הטריגר מבחינתו, בגלל יראת הרוממות, לתהליך. כי כך הוא מתרגל לעבוד, עובד ביראת הרוממות. יען שידע הדבר זה מראש שהוא הולך בקו של התרחקות. אני יודע שכשאני הולך בדרך, אני הולך להרגיש את המרחק הזה שהוא גדול ואני קטן. ואם אני לא ארגיש את זה, מה אני ארגיש? שאני כמור? אני הבורא? אז כל הזמן שאני לא בורא, יהיה לי רע. אומר מסיבת שזו האמת. שהמרחק בינינו לבין הבורא יתברך, אין די מילים לבאר. לכן כל פעם כשהוא מרגיש את הריחוק הזה, אז זה לא גורם לו שום מפנה. זה לא מרחיק אותו מהדרך כשהוא מרגיש שהוא רחוק, להפך. אם אני כל כך רחוק, אז זה נותן לי לתפוס את גדולתו כל כך שבזה אני קרוב. במה אתה קרוב? בזה שהצלחתי לתפוס שהרצון העצמי, הרצון לקבל שלי לעצמי, הוא כל כך רחוק ממנו, שזאת עצם התפיסה הזאת שהוא גדול, זאת ההתקרבות. זאת אומרת שדווקא במרחק אני רואה התקרבות. בזה שהוא גדול ואני קטן, אז יש התקרבות. אז אני יכול לבוא ולהתמסר. אבל כל הזמן שאני מחזיק באגו הגדול שלי, שאני גדול, אני יכול לבנות מגדל בבל עד השמיים. שהוא יתעסק בעניינים השמיימים ואני בענייני הארץ. שמיים שמיים להשם. והארץ נתן לבני אדם. אז יש פה מלחמה גדולה בין אברהם לנמרוד. שנמרוד רוצה למרוד בנקודה הפנימית הזאת היא הגבוהה, ואברהם בא ואומר, לא, אי אפשר למרוד בה, אני צריך להתמסר אליה. זה נכון, אני מרגיש קטן ורחוק, אבל אני מוכן לוותר על כל מנעמי החיים הנראים מבחוץ, בשביל להיות מסור לגמרי לנקודה הזאת, כי אני מבין שהיא כל כך גדולה ועצומה, ואני לא אומר שהיא לא קיימת בגלל שהיא גדולה ועצומה, או שהגדולה ועצומה הזאת תישאר במקום שאי אפשר להתחבר אליו. להפך, דווקא בגלל הראיית המרחק העצום, זה מאפשר לי להתקרב אליו. למה? כי אם הוא כל כך גדול, אני יכול להיות פרט שכפוף אליו. והפרט לא רוצה לקבל את הכלל, כי אם הוא מקבל את הכלל, הוא צריך להתכופף אליו. וכואב לו לקבל את הכלל, כי כאילו הוא צריך לוותר על עצמו. אבל האמת היא, שאם בן אדם מתרגל לעבוד באופן הזה, שכל פעם כשהוא רואה את הנקודה הפרטית שלו, הוא אומר, או, עכשיו אני רואה שאני רק פרט והכלל הוא עצום, אז אני אפעל לטובתו, את רצונו, ואז השמאל יתכופף לימין. לכן כשאני רואה מניעות ועיכובים, אז אני מבין את המרחק העצום והגדול, ואיך זה עובד ביום-יום, אדם מרגיש רחוק, הוא בא להתפלל להשם. אז בצורה הפרימיטיבית של זה הוא בא לבקש ממנו, תן לי את מה שאני צריך. שגם בזה יש התקרבות גדולה, כי הוא מקבל שיש משהו גדול ממנו. והצורה היותר אינטליגנטית, שיש אינטליגנציה שכלית, אינטליגנציה רגשית, אבל יש גם אינטליגנציה רוחנית. שבן אדם מודע מאוד לחוקים הרוחניים, שדרכם הוא עובד את השם. והוא מאוד מודע, למשל, לרעיון הזה, שהמרחק מקרב אותו ולא מעכב אותו. שהמרחק מעכב אותו בתנאי אבל, שעובד בירת הרוממות ולא בועט כשהוא רואה רחוק. שכשהשמש יוצאת מן הרתיקה, הוא לא בועט בסוכה, באמונה שלו. פתאום האמונה לא שווה כי לא נתנו לך את מה שרצית? כי הבורא לא עבד איך שאתה חשבת שהוא צריך לעבוד? כי הוא לא נתן לך את מה שאתה רצית, כי אתה חשבת שככה צריך להיות. ואתה אומר, שייתן לי את מה שאני רוצה, תראה איך אני עובד אותו. שייתן לי כוח. רק שייתן לי עכשיו דירה, תראה איך אני עובד אותו. וחסר לי דירה, תן לי דירה, תראה איך אני עובד אותך. תן לי כסף, תן לי בריאות, תראה איך אני אעבוד אותך. הוא אומר, לא, אתה לא מבין. זה לא דרך העבודה.
אז מה, הוא צריך לעשות לי רע כדי שאני אעבוד אותו? לא, הוא לא עושה לך רע. הוא צריך לך להרגיש את עצמך, והמניעות והעיכובים הם אפשרות לראות את המרחק שלך, כדי שתוכל לעבוד דרך יראת הרוממות. ככה צריך להתייחס את המניעות והעיכובים. ומי שמתרגל להתייחס ככה למניעות והעיכובים, אז כל פעם בתחושת הפרטיות העצומה והגדולה, זה נותן לו כוח להתקרב. זה בכל אופן לא מרחיק אותו. ומי שלא עובד באופן של יראת הרוממות, ולא מאמין בעליון, אז כל מניעה כזאת זורקת אותו מהדרך. כל מניעה כזאת, כל קושי כזה אומר, אין לי כוח. אין לי כוח, אולי זה לא בשבילי, אני צריך לעשות חשבון מחדש. כן? האם יש עניין לנסות להבין את המניעה, את השורש של המניעה, להיכנס לזה, או לנסות לראות באופן כללי שזה מרחיק? כאילו, איך להתייחס לזה מבחינה הזאת? ראשית, צריך לקבל את הקונספט הכללי, שכל המניעות באות בגלל חוסר התבטלות וקבלת העליון. בגלל חוסר האמונה בו. משם באות המניעות. במי בו? בכלל, שהוא מצרף את הפרטים וגם את אותו פרט לאותו כלל. כשאני מרגיש רחוק, כי אני רוצה ולא נותנים לי. אז תבין שזה בגלל שאתה פרט ולא, אתה לא מבטל את עצמך לאותו כלל. כי אם הכלל החליט שהוא לא נותן לי, אז ככה צריך להיות. ואם אני מרגיש שאני לא מקבל, אפילו שהוא נתן לי, זאת אומרת שאני לא מרגיש אותו, אני לא מבין את הנתינה שלו. אז אם אני מרגיש שאני ככה רחוק, אני יכול להרגיש התקטנותי, ואם אני כל כך קטן, אז ודאי שאני צריך להתבטל לפני הגדול הזה. אבל מה הבעיה? שכשאני מרגיש קטן, אז אני מקטין גם אותו, שתלמיד שגלה, גלה רבו עמו. אז אני מרגיש את הבורא פתאום קטן, כי הוא לא נותן לי את מה שאני רוצה. אז אם הוא כזה קטן, אני יכול לצעוק עליו. אני יכול להגיד לו, תגיד, איך אתה מתנהג? למה אתה לא נותן לי את מה שאני רוצה? למה אתה לא מבין אותי? במקום להגיד, אז אני מתבטל אליך לגמרי, כי אני רואה כמה אני רחוק. כי אם אתה לא נותן לי, זה מדגיש לי עוד יותר כמה אני רחוק. אז על המיניות והעיכובים הללו, הגלות הזאת הופכת להיות כלי לגאולה. שבלעדיה, בלהרגש הפרטיות הזאת, שאני רחוק ואני מרגיש את הנפרדות, אני לא באמת יכול לראות כמה אני קטן, שזה מצריך אותי בכל תוקף. לומר, ככה לבד עם עצמי אני רואה שאני לא יכול. ואז אני בא ליחד. כמה זמן אדם צריך גלות בשביל זה? כמה זמן? תלוי באדם. תלוי בכוונה שלו. תלוי באמת. לפעמים בן אדם צריך לסבול הרבה כדי להבין. לפעמים אפשר רק ברמז. ככל שהאינטליגנציה הרוחנית שלו יותר גבוהה, מספיק לו רמז דק לראות את זה, כי הוא לא פוחד לראות את התרחקותו. כי הריחוק לא יוצר בו מפנה מעבודת השם שלו. להפך, זה מקרב אותו. אז מה, להרגיש לסבול? זה טוב לסבול? זה לא הופך להיות סבל. עד כאן היום, תודה רבה.